אז התוכנית של מתן בעצם גרמה לי ממש לארגן את חיי התזונתיים והבריאותיים. גם אצלך אומרים? כן, זה עובד מצוין מבחינת הארוחות, לא לאכול שטויות. לא לאכול שטויות וגם להפסיק בזמן. לפני זה הייתי פשוט יכולה לזלול עד 12 בלילה. כן, מה ששיפר מאוד את איכות השינה. ממש שיפר את איכות השינה, ואני חייבת גם להגיד שאם לפני זה הרגשתי בריאותית ככה וככה, עכשיו אני מרגישה הרבה יותר טוב. מה מבחינת ספורט? מבחינת ספורט זה לא שינה אותי, כי עשיתי גם קודם, אבל כן, זה... מבחינת האורח חיים בסך הכל זה ממש משפר. ממש משפר, ויש גם משהו מאוד נעים אצל מתן שהוא לא מכריח. זה כאילו לאט לאט אתה מפנים את התוכנית שלו, וזה נהיה חלק מהחיים. זה לא משהו... כן, זה מאוד קל להיכנס לזה. כי אתה זורם עם זה, ומה שאתה לא רוצה, אז אתה פחות עושה. וממשיך, זורם. תודה.